יש לנו, הוא ממריא עכשיו אחרי המראה נהדרת ללא כל תקלות, כמעט. הוא הצליח להמריא והוא נוסק לו בשמיים. איזה יופי. כן, זה באמת היה נראה כאילו זה לכיווננו, כי זה באמת היה לכיווננו. זה כמעט התנפץ לנו מול הפרצוף, אבל אתם רואים אותו עכשיו ככה ממריא לתוך השקיעה. נורא יפה. זה היה פחות ככה לעבור מול השמש, אני קצת עיוור. אני מעט עיוור. אילן ספג פגיעה קשה, אבל אני מאמינה שהוא יהיה בסדר. אוי לא, מתקרב אוטו. בואו נקווה שהוא לא ידרוס לנו את הבקאי. הבקאי ממש מתקרב אל האוטו, אבל האוטו מצליח להתחמק, ובעצם להמשיך לנסוע ללא כל תקלות. איזה יופי הבקאי שלנו. ביי.